אנחנו עדיין במבחן בחשבון, יש לנו פה שיעור על גדול, קטן ושווה. בואו תעקבו אחרי הצבע הכחול היום, התאימו מספרים. עכשיו אתם יכולים לעצור את ההקלטה ולהחליט שאתם רוצים לפתור את זה בעצמכם. אם תפתרו בעצמכם ואחר כך תחזרו לשמוע את ההסבר שלי, מה טוב? אז בואו נתחיל. יש לי כאן, אני מתחילה משמאל, כן? יש לי כאן שאלה. להתאים את המספרים, כאן כתוב לי מספר זוגי יותר גדול ממספר אי-זוגי. אני רוצה להזכיר לכם שמספר זוגי הוא כל מספר שמסתיים בספרות 0, אני מסמנת את זה כאן על ישר המספרים 2, 4, כל אלה מספרים זוגיים, 6, 8, 10 מסתיים ב-0, 12 מסתיים ב-2, 14 מסתיים ב-4, 16 מסתיים ב-6, 18 מסתיים ב-8, 20 מסתיים ב-0. כל אלה הם מספרים זוגיים. אז אנחנו רוצים, תבחרו איזה מספר זוגי, אז בואו נבחר את 2, והוא יותר גדול מאיזשהו מספר אי-זוגי. אז אתם רואים שהמספרים, השכנים של 2, 3 ו-1, הם מספרים אי-זוגיים. אבל אנחנו צריכים מספר זוגי שהוא 2, שהוא יותר גדול מאיזשהו מספר שהוא אי-זוגי. אז ממה 2 יותר גדול? נראה מי הוא השכן הקטן שלו. השכן הקטן נמצא משמאלו. הוא מספר 1. אז המספר 2 יותר גדול מהמספר 1. זה נכון. הלאה, אני כאן. אתם רואים? אני מחפשת מספר יותר גדול מהמספר 15. עכשיו, אין לי זוגי ואי זוגי, אני מסתכלת על אני אסמן את המספר 15, הנה הוא כאן, על ישר המספרים, ואני צריכה איזשהו מספר שהוא גדול מ-15. אני אמרתי שכל מספר שנמצא על ישר המספרים מימין למספר שאותו אנחנו מחפשים, הוא זה שנתון לנו, הוא יותר גדול ממנו. אז כל המספרים האלה, 16, 17, 18, 19 וכולי, יותר גדולים מ-15. בואו נכתוב 16. 16 יותר גדול מ-15, כן. טוב, אז נעבור הלאה. ניקח עכשיו צבע שונה. אנחנו לקחנו את הצבע הירוק. יש לנו כאן, אני מקיפה את השאלה בירוק, יש לנו כאן מספר אי-זוגי יותר גדול ממספר זוגי. בואו נחפש קודם כל את כל המספרים האי-זוגיים. אני מסמנת אותם עכשיו על ישר המספרים. 1, 3, 5, 7, 9, 11, מסתיים ב-1, אתם רואים? 13, מסתיים ב-3, 15, מסתיים ב-5, 17, מסתיים ב-7, 19, מסתיים ב-9. כל אלה הם מספרים אי-זוגיים. אני צריכה מספר אי-זוגי שהוא גדול ממספר זוגי. אז בואו ניקח למשל את המספר 11. 11 יותר גדול ממי? מכל המספרים שנמצאים משמאלו. נכון? כי כל המספרים שנמצאים משמאל למספר 11 קטנים ממנו. על ישר המספרים כמובן. בואו נראה מי נמצא מימינו. 10 הוא מספר זוגי, 8 הוא מספר זוגי. כן? בואו נסמן אותם. אלה זוגיים. כן, בין המספרים האי-זוגיים יש מספר זוגי. אז 11 יותר גדול, בואו נגיד, מ-6, נכון? בסדר. יש לנו פה עוד שאלה, אני עכשיו מקיפה אותה בצבע סגול. אנחנו מחפשים איזשהו מספר שהוא יותר גדול מ-32. אז אם למספר 32 נוסיף 1, הוא יהיה 33. האם המספר 33 יותר גדול מ-32? כן. אתם רואים שספרת היחידות פה היא 3, ספרת היחידות ב-32 היא 2. זו ספרת היחידות. נכון? אז אנחנו יודעים ש-3, הספרה 3 היא יותר גדולה מהספרה 2. אוקיי, אז נעבור הלאה. אני שוב אקח צבע שונה. המספר 51 יותר גדול ממי? אז אם ניקח את 51 ונפחית ממנו 1, נקבל 50. המספר
51 יותר גדול מהמספר 50. יפה. ויש לנו עכשיו כאן שוב שאלה, אני מסמנת בצבע כחול כהה, 11 יותר גדול ממה? אני מסמנת על ישר המספרים 11, ואני אומרת שהוא יותר גדול מכל המספרים שנמצאים משמאלו, על ישר המספרים הם יותר קטנים ממנו, אז הוא יותר גדול מהם. אז בואו נבחר למשל את 9. 11 יותר גדול מ-9. באותה מידה, אם יש לנו, בואו נגיד עיגולים, 11 עיגולים, אז אם יותר, יש לי יותר עיגולים, אז אם יש לי 9 עיגולים, נכון? או פרחים. 11 פרחים זה יותר מ-9 פרחים. זהו. אז למדנו אי זוגי, זוגי, ומה יותר גדול, מה יותר קטן, ולהתראות בשיעור הבא.